ומשה הרועה את צאן יתרו חותנו כהן מדיין, וינהג את הצאן אחר המדבר, ויבוא אל הר האלוהים חורבה, ויראה מלאך אדוני אליו בלבת אש מתוך הסנה, ויער, והנה הסנה בוער באש, והסנה איננו אוכל. ויאמר משה, אסור אנה ואראה את המראה הגדול הזה, מדוע לא יבער הסנה? ויר אדוני כי שר לראות, ויקרא אליו אלוהים מתוך הסנה, ויאמר משה, משה, ויאמר הנני, ויאמר אל תקרב הלום, שלנה עליך מעל רגליך, כי המקום אשר אתה עומד עליו אדמת קודש הוא, ויאמר אנוכי אלוהי אביך, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, ויסתר משה פניו כי ירא מהביט אל האלוהים, ויאמר אדוני ראו ראיתי את עוני עמי אשר במצרים, ואת צעקתם שמעתי מפני נוגסיו, כי ידעתי את מכאוביו, וארד להצילו מיד מצרים, ולהעל אותו מן הארץ ההיא אל ארץ טובה ורחבה, אל ארץ זבת חלב ודבש, אל מקום הקנעני והחיתי והאמורי והפריזי והחיבי והיבוסי. ועתה הנה צעקת בני ישראל באה אליי, וגם ראיתי את הלחץ אשר מצרים לוחצים אותם, ועתה לך ושלחך אל פרעו, והוצא את עמי בני ישראל ממצרים. ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי כי אלך אל פרעו וכי אוציא את בני ישראל ממצרים? ויאמר כי אהיה עמך, וזה לך האות, כי אנוכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את האלוהים על ההר הזה. ויאמר משה אל האלוהים, הנה אנוכי אל בני ישראל, ואמרתי להם, אלוהי אבותיכם שלחני עליכם, ואמרו לי מה שמו, מה אומר עליהם. ויאמר אלוהים אל משה, אהיה אשר אהיה. ויאמר כה תאמר לבני ישראל, אהיה שלחני עליכם. ויאמר עוד אלוהים אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, אדוני אלוהי אבותיכם, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, שלחני עליכם, זה שמי לעולם וזה זכרי לדור דור,